משבר הקורונה הצליח ככה גם לתת רוח גבית למי שעוסקים במשבר האקלים, למי שבכלל מביאים טיעונים, מטיעונים מתחומים שונים. עכשיו הם אומרים, אמרנו לכם, הנה, הקורונה מוכיחה שאנחנו צודקים בהכל. אנחנו אומרים שלום לפרופסור יונתן דובי. שלום שלום, רואי, מה שלומך? אני בטוב, אתה פרופסור לפיזיקה ולכימיה תיאורטית, חבר סגל המחלקה לכימיה באוניברסיטת בן גוריון בנגב. תשמע, רק התחילה הקורונה והנה מיד קמו וקפצו ברשתות החברתיות ואמרו, אמרנו לכם. זה הרבה יותר גרוע מזה, אנחנו שומעים קולות של אנשים שמדגישים את היתרונות המדהימים של הקורונה, של איך היא מנקה את האוויר, ואיך פתאום הפקקים נעלמים, ואיך הים מתנקה, וכמובן חלק מזה זה פייק, וחלק מזה זה פשוט שיגעון ומיזנטרופיה לדעתי. מה שאנחנו מקבלים באמת זה תמונה של איך נראה עולם שלא עובד, שאין בו ייצור ואין בו בני אדם בעצם. אז נכון, האוויר יותר נקי, אבל האנשים חיים כמו לפני 300 שנה וכלומים במקום שלהם ולא מייצרים ולא עושים שום דבר, והחירות שלהם נשללת, וככה באמת נראה עולם שהוא יותר נקי לפי תפיסת הירוקים. ויכול להיות שזה מה שהם רוצים, שהעולם יהיה שככה צריך לנקות את העולם. ויש פה גם קצת שיח שאנחנו רואים אותו נקרא לזה גורמים רדיקליים אלו ואחרים, מתנגדי חיסונים, לוחמי אקלים, שפתאום אומרים, דווקא אל מול התרחיש הקצת אפוקליפטי, צריך להגיד שאנחנו נפגשים בו עכשיו עם המגפה הזאת, הם אומרים, או, הנה אנחנו מקבלים רוח גבית לטיעונים ההזויים שלנו מכל השנים. זה בלתי נתפס בעיניי, בגלל שהמשבר הקורונה ומשבר האקלים, אם תרצה לזה, לקרוא לזה ככה, כי הוא לא, הם שני דברים הפוכים לגמרי על מפת המדע. במובן הבא, משבר הקורונה הוא אמיתי. אין שום ויכוח בעניין הזה, אנחנו יודעים למה הוא קורה. אנחנו יודעים איך הוא קורה, ויותר חשוב מזה, אנחנו יודעים בדיוק איך לטפל בו. אנחנו יודעים מה לעשות. עושים בידוד, עושים סגר, עושים בדיקות, ואז עושים חיסון. עושים מדע, צריך להגיד, עושים מדע. עושים מדע. עכשיו, מה המינון של כל אחד מהדברים האלה? זה כל מדינה עושה לעצמה, כי יש הבדלים בתוך המדינות. אבל המדע בעניין הזה הוא ברור. לעומת זאת, משבר האקלים, כל הזמן אנחנו שומעים על מה יקרה בעתיד, וכמה נזק זה יעשה בעתיד, וזה, למה אנחנו שומעים מה זה יעשה בעתיד? כי עד היום זה לא עשה שום נזק. אנחנו מסתכלים על המדע, על הנתונים של 100 שנים האחרונות, ורואים שמשטר הגשמים הוא אותו דבר, ומשטר השריפות הוא אותו דבר, ומשטר הבצורות הוא אותו דבר, ואין שום שינוי מטאורולוגי שלמעשה גורם נזק לאנושות. להפך, במאה השנה האחרונה, בגלל היכולת הכלכלית המדהימה שהשתפרה את זה בני אדם, אנחנו מתים הרבה פחות מאירועי אקלים. אז זה פשוט שני קצוות שונות של המתודה המדעית. משבר הקורונה צריך מדע כדי להשתמש בו, והמדע אומר שאין משבר אקלים. ולכן הדמגוגיה הזאת היא לא מובנת. אני חייב להודות, היא מרשימה מאוד. פרופסור, אני רגע רוצה לקחת אותך שנייה לזווית האישית. תשמע, אתה פועל ואתה סופר מצליח בתוך הסביבה האקדמית. נזכיר, אין הרבה פרופסורים בגילך ואין הרבה אנשים שמצליחים כל כך. אבל הקהילה המדעית אקדמית, היא נתנה גב עצום לכל סוגיות האקלים. עד כמה אתה מרגיש שאתה קצת האנטי-קרייסט, שמסתכלים עליך מוזר, שאומרים, רגע, מי זה האיש? איש הזה, שנכון, הוא פרופסור לפיזיקה ולכימיה תיאורטית, אבל הוא אומר את הדבר הכאילו לא נכון. אז אולי זה יפתיע אותך ואת המאזינות והמאזינים לשמוע, אבל דווקא הקהילה המדעית בארץ מאוד מאוד פתוחה. עכשיו, הקהילה המדעית בארץ היא לא הומוגנית, ויש הבדלים גדולים לצערי בין אנשים ממדעי הטבע והמדעים המדויקים, המדעים הקשים, שמוכנים תמיד לשמוע ולהסתכל על הנתונים, ובקרב, בשיחות שלי עם אנשים מהתחומים האלה, אני חייב להגיד לך, אני מוציא ספטנים על ימין ועל שמאל.
בגלל שכשמסתכלים על הנתונים, שאני מראה שאני לא, אני לא אוהב לספתי אותם, זה נתונים של, של גופים כמו ה-IPCC, אנשים מתחילים להבין שמדובר כאן באיזושהי אשליה תעמולתית. מהצד שני, אני נתקל בהרבה אנשים מתחום מדעי הרוח. הרבה פעמים אין להם את ההכשרה להסתכל על הנתונים, וגם אין להם את הרצון, כי הם שבועים באיזושהי דוגמה. עכשיו, אני בוודאי לא מכליל, ואני לא אומר שום דבר. רגע, רק נגיד עבור המאזינים, אנשי מדעי הרוח, בכל הכבוד, ולא שאני חלילה מזלזל, אבל מה בדיוק הכלים האמפיריים שלהם לבחון את הנתונים האלו? נכון, ולכן אני אומר, אני מסתכל, תראה, היה לי דיבייט עם פרופסור דני רבינוביץ' מבית ספר פורטר לתל אביב, ויש שם גוורדיה שלמה, והם כולם סוציולוגים ועורכי דין ומומחים למדיניות ואנשי מדעי המדינה, שזה חשוב מאוד, אבל זה לא קשור ללהסתכל על נתונים. וכשאתה מדבר עם אנשים שמוכנים להסתכל על הנתונים, מי שמסתכל על הנתונים מהר מאוד, והוא לא מושקע בזה רגשית או מוסרית, אז הוא מהר מאוד מבין שהטיעונים של אנשים כמוני הם טיעונים אמיתיים, שמבוססים על המדע. ויש כאן שאלות קשות שצריך לשאול אותן. לעומת זאת, כשאנשים לא מוכנים להסתכל על הנתונים, אז הם לא מוכנים להסתכל על הנתונים, אז אין שום דרך לעניין אותם בכלל בלדון בבעיה. אז, אבל אני שוב, אני אומר, זה לא, זה הכללה, אבל היא הכללה גסה מאוד. יש הרבה אנשים, אומר, באקדמיה אני מקבל תמיכה גדולה מאוד, גם קולות הפוכים. אבל אני בוודאי לא מקבל השמצות או איזה רוח נגדית שלילית, זה בוודאי לא פוגע במעמד שלי כאיש אקדמיה. האקדמיה בישראל מאוד מאוד פתוחה לשונות, שוב, לפחות בתחומים מסוימים. אנחנו מאוד מאוד שמחים לשמוע את הדברים שאתה אומר. בעניין הזה אני בהחלט אומר. פרופסור יונתן דובי, פרופסור לפיזיקה, לכימיה תיאורטית, חבר סגל המחלקה לכימיה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, ומי שכמובן גם לוקח היום חלק מרכזי בכנס החירות השביעי. פרופסור, תודה רבה על הדברים. בשמחה ובהצלחה.